תודה לך, תודה לך, תודה לך, זכות עם ישראל. כן, אבל זה ספר תורה מיוחד. כל בלי תודה לך על חושך ויאללה אורתו. תודה לך, אתה תמיד קרוב. תודה לך על שמש בשמיים בכל יום, על אהבה המלווה לכל מקום. תודה לך על הניסים ויאללה טבע גם. מודה אני מלך חי וקיים. תודה, תודה לך השם, הלב דורש ומבקש על מה שיש לומר. תודה, תודה, תודה לך השם, כל הנשמה תהללך, היא מחכה רק לשיר תודה. תודה, תודה לך השם, הלב דורש ומבקש על מה שיש לומר. תודה, תודה, תודה לך השם, כל הנשמה תהללך, היא מחכה רק לשיר תודה. קודם כל ערב טוב לכולם. אנחנו מכבדים עכשיו את עדן לכתוב בעזרת השם עוד בספר תורה לזכותו ולזכות כלתו. בעוד יומיים חתונה בעזרת השם. אז אנחנו מאחלים לו מזל טוב. אלוקים בשנה שעברה בראש השנה כתב שהשנה הוא מתחתן, אז הנה זה יתקיים. אז לזכות עדן בן רונית, ואיך קוראים לה? ירדן בת שרון. ירדן בת שרון, בעזרת השם שיהיה להם הרבה מזל טוב. ידיך הוא משפיע לכל חי, בהרי כויסי לוחם רוחו על בלי די. הקל עזנו וגאווה שלישית, שהיא התמונה שאני רואה את הספר תורה פתוח, פרוס למולי. וגאווה להיות עם יהודי חופשי בארצנו ושנלחם על הארץ ומקדש את ערכי היהדות עם ערכי הלחימה והשילוביות. ואני כאדם מאוד מאמין, התרגשתי מאוד לכתוב עוד